לפתוח איתי את הקיט של ספורה. אז הוא עלה $69. הוא מגיע עם תיק שהוא באמת פשוט מושלם ואני כל כך הולכת להשתמש בו. ויש פה 14 מוצרים שזה לדעתי הקיט ספורה הכי גדול שהיה לי. מסכה ללא שטיפה שהאמת שהיא ממש טובה. ג'ל הגבות של בנפיט. אמנם זה בגרסה המיני אבל זה מושלם לתיק. הג'ל הגבות הזה באמת אחד הטובים שיש. סרום של קרסטס. כן הבאסה על הגודל כי זה קצת גודל של דוגמית ולא עכשיו של מוצר מוקטן. המוצר הזה של רייר ביוטי היא מאוד מאוד פיגמנטית, קל לטשטש אותה וזה אפילו נוח ללשים עם האצבע. מאסקרה מוקטנת של איליה. המאסקרה הזאת האמת מעולה, יש לי אותה כבר במוקטנת. זה הקרם לחוט האהוב עליי, אני שמה אותו באמת כל לילה. גם הגודל הוא גודל מלא, קרם יקר ואיכותי. סרום חומצה הילרונית מוקטן של The Ordinary. סומק מוקטן של מריו, הגוון שלו מהמם ברמות. מאסקרה מוקטנת של ספורה, האמת שהיא ממש טובה. ליפ גלוס מוקטן של YSL, אני מאוד אוהבת את האדומים המלאכותיים האלה, הגוון מאוד יפה. הבאלם של גלוסייר הוא מאוד נעים על השפתיים. אני באמת לא יודעת מה זה המוצר הזה. מי שיכולה להגיד לי, אני מאוד מאוד אשמח. לא הבנתי, זה פודרה נוזלית, אבל פודרה לא אמורה להיות נוזלית. במבם קרים שאני מאוד מאוד שמחה שקיבלתי אותו. ספרי הזה לידיים. אריזה היסטרית. וואו, יש לזה ריח של אבטיח. תכתבו לי בתגובות האם הקיט שווה את המחיר שלו ותעקבו לעוד סרטונים.